יעדים, זה מאוד מוטמע בשפה של חברות. כל חברה, תחילה ראשונה, נותנים את ה-X, קובעים לכולם לאיפה הם צריכים להגיע, כולם מתכוונים לכיוון הזה. אני חושב שאנחנו בחיינו פרטיים בדרך כלל פחות מתנהלים ככה, לא יודע כמה הם יכולים ככה, חושבים 10-15 שנה קדימה, פועלים לכיוון. ואני איזשהו מרגיש מבורך שאני בגיל 10 ידעתי מה אני רוצה לעשות בחיים. אני בגיל 10 היה לי ברור שמה שאני רוצה לעשות זה להתפתח צמרים. אין לי מסל מאיפה זה בא לי, גדלתי פה בגבעתיים, בירת פולניה בישראל. לא ראיתי ערים, לא נגעתי בערים, ההורים שלי בטח לא שלחו אותי לערים. ובכל זאת בגיל 10 התחלתי לעשות תמונות של ערים, לעשות רשימות של הפסגות הכי גבוהות בעולם. עשיתי עבודה בכיתה ה', איך מטפסים לפסגת האברסט. הייתי מקוון, תודו. כל זה בלי בכלל להבין על מה אני מפסס, זה הייתה איזושהי תמונה מהדמיון, שום דבר מעבר לזה. השתחררתי מהצבא ב-1980, נסעתי לשווייץ.